שוקי עוף טעימים עם אפונת תפוחי אדמה, קישואים ברוטב אדום, מנה מאוד טעימה וקלה להכנה, תוסיפו ליד אורז אדום ואתם מסודרים, בתיאבון. תחילה אני מכוונת את הסיר שלי על פרו, אני רוצה משהו בסביבות השעה. שעה בערך, וטמפרטורה אני רוצה כ-160 מעלות. אני לוחצת על התחל, הסיר שלי מתחמם, אני מיד כשהוא חם אני אשים שמן ואני אתחיל בבישול. הסיר שלי חם, אני לוקחת שמן קנולה, משהו כמו 2 כפות לפי העין, ככה השמן הוא כבר חם, יש לי בצל אחד גדול שחתכתי ככה לקוביות גסות, אני מוסיפה. אני נותנת לזה כך טיגון בישול בערך של כ-5 דקות. לא צריך עזבה, אלא שהבצל קצת ילבין והוא יהיה יותר רך, אז אני סוגרת משהו כ-5 דקות תוך כדי ערבוב מדי פעם. הבצל כבר התרכך לו, אז אני מוסיפה שוקיים. יש לי כאן שוקיים נקיים, משהו כמו 7-8, כל אחד שיוסיף לפי מה שהוא צריך. אני אתן להם גם צריבה, ככה סגירה, כאילו שהבשר ייסגר לו והמיצים יישארו פנימה והעוף יישאר לו עסיסי. אז מדי פעם אני ארבב ואני אבדוק שקצת השוקיים קיבלו צבע מכל הצדדים כמובן. לאחר משהו כמו 5-6 דקות העוף כבר סגור. אני רוצה להוסיף כעת את התבלינים, אז כך פפריקה מתוקה, אני מוסיפה ככף, כף קדושה או לפי הטעם כמובן, כורכום, משהו כמו 1/4 כפית, או לפי הטעם, פפריקה חריפה, קורט גם, פלפל שחור גם כקורט, אני ארבב את הכל. קצצתי 4 עגבניות בינוניות, כך לקוביות, אני מוסיפה, אני מערבבת את הכל. עכשיו אני אמלא את הקערה במים או מי ברז, או אתם יכולים מים רתוחים, ככה שזה יחסוך לכם את הרתיחה כאן, זה יזרז את התהליך. משהו כמו חצי סיר, טיפה יותר אפילו, טיפה מיותר גור של הסיר. אני סוגרת, נותנת לזה לרתוח משהו כמו 20 דקות של רתיחה, אפילו יותר, 20-25 דקות לאחר שרתח, אני נותנת לתבשיל ככה להתבשל לו. באמצע אני אוסיף גם רסק עגבניות, אז בינתיים לחכות. לאחר משהו כמו 20-25 דקות העוף כבר כמעט מבושל. עכשיו מה שאני עושה, אני פשוט מוסיפה אפונה. אני אוסיף משהו כמו, אפשר 1/2 שקית, 3/4 שקית,
רסק עגבניות, אני מוסיפה כמו כף קדושה. מלח, כפית של מלח, או לפי הטעם כמובן, אפשר טיפה יותר, תתאמו שזה הכל בסדר. אני מערבבת את הכל. יש לי גם כאן 3 תפוחי אדמה שחתכתי לקוביות גסות, אני יכולה להוסיף גם. עכשיו אני מכינה גם קישו אחד, אתם יכולים להוסיף, גדול שחתכתי ככה לפרוסות. הוא ייכנס ככה 7 דקות לפני תום זמן הבישול. אני הולכת ככה לבשל את זה משהו כמו עוד כרבע שעה, 20 דקות. אפשר, אני מביאה את זה לידי רתיחה ואני אבשל את זה ככה. אפשר להוריד את הטמפרטורה ל-140 ולהמשיך בבישול על חום יותר נמוך. אז נחכה משהו כמו עוד רבע שעה, 20 דקות, ואז האוכל שלנו יהיה כמעט מוכן. לאחר משהו כמו 25 דקות אני מוסיפה את הקישור ככה ל-5-7 דקות עד שהוא קצת מתרכך, שלא יהיה לכם יותר מדי ככה רך, אלא שישאר נגיס וטעים. זהו, ככה משהו עוד 5 דקות. עם הסיר הזה זה אפילו פחות, כי הסגירה שלו ככה נותנת לנו בישול כמו בוואקום, אז הבישול הוא יותר מהיר. שוקיים עם אפונה, תפוחי אדמה, קישואים ברוטב אדום, מנה מאוד טעימה, רק תכינו אורז לבן ליד ואתם מסודרים בתיאבון.